שלום חברים, והיום יש לנו שתי בובות מיניונים של ארטיקים, שתי בובות צומצום של ארטיקים ובובה רגילה של צומצום. נתחיל עם הבובות של הצומצום של הארטיקים. ויש לנו את אי המיפוע דוב, אין לי אותו. ונעבור לשני. ופינוקיו, גם אותו אין לי. ונעבור למיניונים שבארטיק. מיניון מצרי, שגם אותו אין לי. ואחרון של המיניונים. מיניון צרפתי, גם אותו אין לי. ו... לבובה האחרונה של היום, בובה של הצומצום, אם גם אותו אין לי, אז ממש מזל יש לנו היום. ונתחיל עם המדבקות. אין לי מושג מי זה, הקוף של אלאדין, סלי ומייק מבית ספר למפלצות. אולף וגופי, פלוטו ומיקי. ומאחורה יש את כולם. והבובה שלנו. אנה! נשבור את הקרח. זהו, זה הכל היום. אם אהבתם תגיבו.